שאני רוצה להגיד כאן זה לחבר את העניין של תוכנה חופשית. לא הראיתי את התחלת היום כמה דיברו על זה, אבל תוכנת חופשית וקוד פתוח זה מאוד מקביל, אבל לא בדיוק. קוד פתוח זה יופי של דבר בתור כלי לממש את הקונספט היותר גדול. למה תוכנה חופשית? מי שלא מכיר, הגדירו ארבע חירויות, הגדיר את זה עוד סטולמן ב-84 במניפסטו שלו. חופש השימוש, אנשים לא מבינים אפילו כמה זה לא מובן מאליו היום בעולם של תוכנה קניינית. יש לכם EULA לפעמים של מיקרוסופט שמנסה להכתיב מה אסור לעשות עם התוכנה ודברים כאלה. ללמוד איך התוכנה עובדת, להתאים לצרכים שלי, לתת לתקים לאחרים לעזור להם, ולשפר. חוץ מזה שלמדתי, שיפרתי וגם את השיפורים לחלוק. קוד פתוח נותן לי את 1 ו-3, 0 ו-2 גם מאוד חשובים. זה קונספט הרבה יותר גדול, העניין הזה של חופש התוכנה מתחבר לחופש של הביטוי, של המידע, וזה בדיוק קורה בדמוקרטיה. החופש של הפעולה, הסיפוק של הסקרנות האישית, לדעתי, זה משהו ש... אם אין לכם דמוקרטיה, קשה להיות סקרן לגבי כמה דברים. לעזור לאחרים, ולהקים קהילה. ובדמוקרטיה אפשר להקים קהילות, וזה לא נחשב אוטומטית התנגדות לממשל ודברים כאלה. הדברים האלה מתחברים בסך הכל. אז הנחות יסוד, כל דבר כזה אפשר לתת חצי שעה הרצאה. האם יש בכלל דבר כזה מידע ממשלתי שהוא לא של הציבור? לדעתי לא, בדמוקרטיה הממשלה זה מטעמנו, אז גם מה שהם מייצרים זה שלנו. חוץ מכמובן, נושא ביטחון, חוץ, הסכמים, הפרטיות האישית שלנו, הכל צריך להיות שקוף וברור וידוע. אנחנו יודעים שבישראל יש לנו קצת בעיות עם זה, אני אגע בזה. לשמור על השומרים. מישהו מכיר קצת היסודות הפילוסופיים של דמוקרטיה, אז יש לנו בעיה שאנחנו כאן, זה לא מלך שאנחנו מאמינים שאלוהים נתנו את הכתר וזהו, אנחנו כאן צריכים לשמור שאנשים האלה הם כמונו, נתונים ללחצים ואפשריים להשחתה, אנחנו צריכים לראות שהם באמת עושים את מה שהם אמורים לעשות. אור השמש הוא המחטא הטוב ביותר, מישהו מכיר את המשפט אני מתאר לעצמי או שניים בעולם, ואנחנו נגע בזה עוד רגע. צריך לחשוף שקיפות של המידע, זמינות של המידע. והבטחה על ידי הסתרה לא עובדת, זה מעולם של ההבטחה. אנחנו יודעים שכל מיני תהליכים, דברים שקורים בתוך הממשל, וכמובן מערכות שהממשל בוחר לשמור על הפרטיות שלנו ולממש את המערכות ממשל, כדאי מאוד להיות שיהיו קצת יותר פתוחות ומתועדות. לפחות התקציבים שנראה על מה מתבזבזים דברים, זה גם כן חלק מהעניין, זה לא רק העניין של הבטחה. אז שקיפות בקיצור אנחנו מדברים. זה השקף שעוד לא הספקתי להשלים אותו, הייתי עסוק כאן בדוכן, אבל רציתי להגיד שיש מערכות שמדברות על סוגי הצפנות יותר ששומרות על פרטיות, גם עם ביומטריה ששומרת בכל זאת על פרטיות. הצפנות, רציתי לדבר כאן קצת על PKI, גם ברמה האישית, ברמה המדינה, ברמת מדינה יש תת מדינות בספרד, מדינות בדרום אמריקה עכשיו שמכניסות תשתיות ממשלתיות שלמות, דאטאביסים והכל על מערכות פתוחות, חלקן גם כמובן מממשות את זה, הקוד עצמו של מה מנהל את המערכת, בלי המידע שבפנים כמובן, גם זה משוחרר החוצה. יש דברים שאפשר אולי לתרגם אותם מפורטוגזית, ברזילאית לעברית ולהציע כאן לממשלה לחסוך כסף ולשמור על שקיפות. עכשיו הנושא של מידע חופשי מתחיל לתפוס שם תאוצה בארצות הברית, כי לורנס לסיג, הבן אדם שהכניס את ה-Creative Commons לשוק ודברים כאלה, מדבר גם על העניין של מידע ממשלתי שקוף, זמין, כמובן שמלא, שלא יתנו לנו רק אגרגציות, זה הראשוני, עדכני, שיתנו לנו את זה כל יום, הפרוטוקולים של אותו יום, ואם אפשר שעה-שעה, דברים לייב. זמין לכל, זאת אומרת, לא מוגבל לבני דת, גזע, מין וכן הלאה. זמין למיכון, שיבוא ב-XML'ים, פורמטים מאוד מדויקים ומתועדים, שלא ידרוש סיסמה, רישום, זיהוי, זה פשוט ללכת ולהוריד מאיזה אתר FTP ונגמר, שהפורמטים יהיו פתוחים, זה פחות או יותר לגבי ה-XML מכסה את זה, וללא רישיון שימוש, בארצות הברית זה ממש פשוט, כל מסמך פדרלי הוא אוטומטית, איך קוראים לזה, public domain. אין דבר כזה רישיון, קופירייט של הכנסת, קופירייט של משרד הפנים או דברים כאלה, כמו שאתם רואים את זה בארץ. ולכל משרד וגוף יש גם קופירייט משלו, אז אי אפשר לקבל אישור מאחד וזה גורף לגבי השאר. זה אנשים שניסו לבנות תוכנות כאלה גילו. אז מה קורה? אז כמו שאמרתי, עוד שעות ספורות מתחיל Transparency Camp West בקליפורניה,
שמונה בבוקר שעון קליפורניה, יש עכשיו סוף שבוע רצוף. טים אוריילי כבר הגיע שני גוב 2 אופס סאמיט, והשנה הגיע גם אקספו, זה ספטמבר-אוקטובר, ולסיג שהתחיל עם אופן גוב דאטה לפני שנתיים, זה היה קטן כזה, ומאז זה התפוצץ, ויש עוד כמה ועוד כמה. אז מה הם מממשים? העם דרש, אובמה נתן. יש אתר data.gov, למי שלא ניגש אליו, מקום מגניב פשוט לראות ולבכות כמה שזה שונה מישראל. שלפתי כאן רק את העמוד מתוך איזה 7,000 דאטה סטס, דאטאבייסים של כל מיני דברים. אתם יכולים לראות כאן שמככבים, הכי נדרשים, מי שמצליח לקרוא כאן, דאטאבייסים של ה-EPA, רשות הגנת הסביבה, ה-USGS, שזה הרשות הגיאולוגית, אז רעידות אדמה וכל מיני דברים כאלה, אנשים שולפים כל הזמן את המידע הזה בשביל לעדכן מפות עם רעידות אדמה וכל מיני דברים. אפשר למצוא שם הכל. עכשיו, מי הארגונים שמשתמשים בזה? יש הרבה ארגונים שמשתמשים בזה. אחד מהם, ארגון קצת ותיק, Sunlight Foundation, Sunlight, שוב, אור השמש כמחטא, הם התחילו מכל מיני פרויקטים נחמדים. Where are they now, למשל, פרויקט מאוד נחמד, שעוקב אחרי פרלמנטרים לשעבר, אנשי קונגרס וסנאט והעוזרים שלהם, איפה הם עובדים היום. עכשיו, הפרויקט הזה איפשהו נרדם לפני שנתיים, אבל אפשר ללכת לשם ולראות כמה קונגרסים אחורה, אם האנשים פתאום התחילו לעבוד אצל הלוביסטים שפעם היו לוחצים עליהם ותורמים להם וכל מיני דברים כאלה. כמו שמיקי רוזנטל צריך לחפור בכוח, אנשים פשוט מרכזים שם את המידע, ומדובר על הרבה מידע. היום יש להם את המידע לחפור, אז הם עושים כל מיני דברים יפים, עושים עננים כאלה של עצי לינקים של, אני אצופף את זה, של עצי לינקים של איך קשורים לוביסטים לכל מיני חברות, ולוביסטים עם לוביסטים אחרים, וכל מיני כאלה, אפשר לעקוב אחרי בדיוק הקשרים שמאחורה, וגם לבנות תיאוריות קונספירציה. ויש להם אחלה יופי של אתרים שפשוט לוקחים את כל הנאומים שנאמרים, זה נקרא Capital Words, הם פשוט לוקחים ושולפים את כל הטקסטים, רואים מי צוטט במה, ואז אתם יכולים לראות מי הכי דברנים ומי אומר מה. למשל, על מה מקשקש מקיין? חוץ מהדאטה שהם יכולים להוריד לממשלה, הם גם תוכנים אותו ונותנים לכם API עוד יותר נוח כדי לגשת לזה לייב. יש להם את הדאטאבייסים, אפשר להשתמש באתרים, שכולם free software, אפשר להוריד את הקוד. לעקוב אחרי תהליך החקיקה, שזה באמת קשה, אפשר לראות, טוב, לא רואים כאן אולי בקטן, אבל יש ממש את התשלבים של הביל עובר דרך הוועדות וקריאה ראשונה, שנייה ודברים כאלה, אתה יכול לראות אותו, אתה יכול להסתכל בתוך הטקסט של כל החוק, ליד כל סעיף, יש מקום שאתה יכול לפתוח כזה, יש גם כן לא רואים כאן כל כך, אבל אתה פשוט פותח ויש לך הערות על אותו סעיף, אם זה מתקשר לסעיפים אחרים, יש שלושה אתרים שונים שעוקבים ככה, GovTrack ועוד כל מיני אחרים. אתם יכולים לראות גם אתרים אחרים שאובמה פתח, serve.gov, מקום שאפשר לרשום פרויקטים שמחפשים ליצור קהילה וירטואלית או מקומית. למשל, כאן מצאתי, חפשתי פשוט software מתוך איזה, לא זוכר כמה, עשרות אלפי פרויקטים, מחפשים כאן לפרויקט של open electronic votes, מחפשים אנשים לכתוב על הצבעה אלקטרונית, לכתוב להצבעה אלקטרונית דברים. אז בקיצור, יש עוד כל מיני מערכות הצבעה ישירות של תושבים של ערים מסוימים, אתר שנקרא They Work For You, לעקוב אחרי אם אנשים מקבלים את השירות מהנציגים שלהם בפרלמנט הבריטי. Fix My Street, סתם משהו פשוט לראות מעקב, האם הממשל המקומי שלך עוזר לך בתיקונים הפשוטים בעיר וכן הלאה. זה נותן לאנשים הרגשה של כוח, מין קולבוטק פרטי כזה של האנשים, של הפרולטריון נגד הממשל, לראות באמת איפה מקבלים שירות ולתזז אנשים, וקצת זה wall of shame, wall of fame כזה, לגרום לדברים להתחיל לזוז. Democracy Lab, Open Voting Consortium, יש המון המון אתרים שמדברים עכשיו, וכמובן שני האתרים האלה שאמרתי, Fix My Street וזה Free Software. ובכנסת שלנו, זה עכשיו מתקשר בדיוק לעניין של חקיקה לפאנל. דוקים ו-PDFים, אני לא צריך להגיד לכם, הפרוטוקולים לא מתויגים, הפרוטוקולים של הכנסת כן מתויגים. מסתכל בסורס של ה-HTML, אז אפשר לראות שם שזה אמר חבר כנסת זה וזה זה, אז צריך לעשות לזה פארסינג. התוצאות של הבחירות בקובץ XLS ולא במשהו יותר פתוח. ההצבעות בתוך הכנסת, אי אפשר ללכת יותר מדי אחורה, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. כמובן חיפושים, מי שנתקע על אקספלונטר בלבד. התוצאות, אי אפשר לשלוח למישהו לינק של תוצאת חיפוש, כי זה בפוסט. עכשיו אנחנו רוצים לראות אבל את הבעיה האמיתית. יש לנו עניין של זכויות יוצרים, כמו שאמרתי, זה לא פתוח. נוסחים מקוריים של הצעות חוק, לא הכל מתפרסם, לא אכנס להכל. חופש המידע, חוק חופש המידע לא ממש טוב, לא ממש מיושם. הקהל
לא יודע אפילו לפעמים שיש מקומות להוסיף הערות ולתת ביקורת ולהגדיר מדיניות. עכשיו, מה כן נעשה? זה הקטעים המעניינים של סוף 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 ההרצאה, ועכשיו אנחנו עוברים לפאנל. יש כמה אתרים שניסו לעלות בקוד סגור, קול המון, כנסת 2, נקסט פי-אם של מרץ, יש כמה כאלה יוזמות, לא אמריאו. בני דהון, איש נהדר שנזכר 3 שבועות לפני הבחירות לעשות אתר ציונים לחברי כנסת ולגרום להם לענות על שאלות. התחיל עם זה, רוצה להפוך את זה למשהו יותר גדול, זה בינתיים קצת מתעכב, מחפשים אנשים גם שיתרמו לזה. יש עוד כל מיני, באתר כל אחד, .org, למי שילך לשם, זה אתר של התנועה לדמוקרטיה ישירה. הם מרכזים שם כמה פרויקטים של תוכנה חופשית שמחפשים להם, מתנדבים, פשוט לכו, תקראו מי זה, תיצרו קשר עם האנשים, אם בא לכם להשתתף בפרויקטים. אני אצטרך לדלג ולא לפרט עליהם. ומה חם כרגע? אז אתר נהדר שפשוט ולעניין, האם המאגר דלף, אתר של קלינגר, השקיעו את הצבעות הכנסת של אופר רביב, מתחילים עכשיו, בינתיים מה שהוא עושה, אנחנו גילינו פתאום לפני שבועיים, צץ עמוד באתר הכנסת שמראה את הנוכחות בכנסת, אנחנו יכולים אחרי זה יהיה להוכיח אנשים שהצביעו כשהם לא בכנסת, אז עכשיו שאפשר יהיה לבדוק אחריהם, או כל מיני כאלה. אז בין השאר הוא דוגם את זה, כי העמוד הזה לא נותן היסטוריה, אלא רק מה המצב כרגע, אבל הוא רוצה לדגום את כל ההצבעות שאפשר אחרי זה לעשות אחורה סטטיסטיקה, מי האנשים שלא מגיעים למיליה, מי הצביעו יותר ירוק, יותר פרו-נשים, יותר קפיטליסטי או סוציאליסטי וכן הלאה, שאפשר בסוף להגיע לבחירות ולראות מי האנשים שבאמת עושים את מה שהם אומרים שהם עושים. עכשיו, וזה אנחנו נדבר כאן, כלי שפשוט בימים האחרונים זה תמונה קטנה מתוך אותו עמוד, שפשוט זה אפילו לא מראה לכם מי בפנים מבחוץ, פשוט מראה לכם תמונות אפורות או ברורות של כל חבר כנסת. אנחנו דוגמים את העמוד הזה, ולפי פתאום רעיון שהיה לקלינגר, רצנו, גייסתי אנשים, עומר זק, נימון קרת, עשינו פשוט אתרצ'יק קטן, סקריפט בעצם של פייתון, שלוקח, דוגם את העמוד הזה של מי כרגע נמצא, דוגם את הדאטאבייס שלנו, הלוביסטים שמנסים לעצור את חוק המאגר הביומטרי, מי אנחנו יודעים שהולך להצביע בעד, נגד או עדיין מתנדנד, ואז נותן לאנשים שמתרוצצים מסדרות הכנסת, מנסים עוד לשכנע אנשים, יכולים לפתוח את זה HTML פשוט אפילו בדפדפן של טלפון פשוט, ולראות את מי עוד צריך לשכנע, למי עוד צריך להגיע כרגע, ו... מי יכול להיות שהרגע יצא מהמליאה וצריך מיד לקרוא לו, לא, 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 עכשיו הולכת להיות ההצבעה, נגמר הפיליבסטר 12 בלילה, תחזור, תצביע. אז כל הדברים האלה אנחנו יכולים ממש באלתור של דקות השבוע. אנחנו צריכים עוד ידיים, אנחנו צריכים לגייר כלים טובים מחול, כמו שאמרתי, יש המון אתרים שאפשר להוריד את הקוד, להתאים אותו לישראל, זה לא רק עברית, זה גם להתאים את זה לכנסת שלנו והכל. ואקוסיסטמה בסימון סאנלייט, סאנלייט מקבלים תרומות, גם פעילים, אבל גם תשלום על זה שהם עושים את מה שהם עושים. ואני חושב שהצלחתי לדחוס המון ב10 דקות, אם יש שאלות או כאלה, אז זה יהיה בפאנל כבר נראה לי. זה רק מתייחס לזה או לא? תודה.